זה די מדהים שנוצרה מיתולוגיה כזאת מדהים, חזקה וקיצונית מאוד. זאת אומרת, שעם יספר שהוא קיבל חפץ מידי אלוהים חיים, ושהחפץ הזה יהיה המרכז הרוחני והפיזי של עם שלם במשך מאות שנים, החדר, בתוך חדר, בתוך חדר, בתוך קודש הקודשים. ואז פתאום הוא נעלם. כאילו, אלוהים קם והלך יום אחד. אתה מבין? את הדרמה? אלוהים יום אחד קם והלך, ואין יותר את הארון, אין יותר את לוחות הברית, לא השלמים שמשה כתב ולא השבורים שניתנו לידי אלוהים חיים. Ladies and gentlemen, we have just landed at Addis Ababa Ethiopia International Airport. Welcome to Addis. Ababaye hoy, balingeroche, kumu batara, enche sabre, betes kusara, enquan betina, yelengi mape, edejatlalle, kokop sabot, wabel masiko, wabel krari zfel nagare, wabel washite, ante masiko stai sautako, enquan adresse. Lagi zaman, zaman cepat now. We're caught into war and killing. That the ark was moved from Jerusalem to Ethiopia here. So you see, when the Ark of the Covenant has removed from Jerusalem to Ethiopia, Ethiopia is now called the New Jerusalem, the New Israel, the New schoolroom. Because the Ark of the Covenant signifies the presence of God. So wherever you find the presence of the Ark, then you know the presence of God is there. אתה לא צריך להוכיח שאלוהים קיים, אלוהים קיים. ואתה לא תהיה זה שתוכיח או לא תוכיח. לא יודע איזה חלום היה לי. On their way, they brought the Ark of the Covenant of Moses. I will not tell you where it is, but it's still here. I know. You like to know where it is. אולי בכלל מה שמעניין אותי זה לא למצוא אותו, כמו להבין למה הוא נלקח מאיתנו. היינו צריכים ממש לחרבן את העסק כדי שהוא ילקח מאיתנו. והוא נלקח מאיתנו, זאת עובדה. שבר מאוד עמוק, מאוד עמוק. בינינו לבין בורא עולם. מה קרה איתו? אבל זה יכול להיות 5 שניות. יהושע בן נון, שופרות, יריחו, בום, החומות נופלות, כאילו אהרון מביס את הכל, הצבא שצועד לא ינוצח. כל הבלה בלה הזה, וואו, זה אקשן מטורף. אני לא מדבר על הפלישתים וכל אתה יושב ואתה כותב ואתה חושב ואתה קורא ואתה שוטט באינטרנט ועוד מאמר ועוד משהו ועוד משהו ואתה בונה איזה משהו ואז אתה תקוע עם התסריט שלך ואתה יושב מול דף ריק כמו שהוא כותב עד שהמצח שלך מדמם. But
when he comes to here, he is like, he is in a way he's lost in his conspiracy story, you know. His conspiracy story starts to overcome him. Yes. Okay. And he can't fight it anymore. He must be on the move. He must be on the run, you know. כשאני אומר בקרוב מאוד, אני מתכוון לזמן קרוב יחסית. עברו חודשיים בדיוק מיום שעזבנו את המפרצון ועד שהגענו לגדה שמתחת לתחנתו של קורץ. עד שאמרת בלבך שהוטל עליך כישוף ונותקת לצמיתות מכל מה שידעת לפנים. They didn't see it, but were they looking for it? Were they searching? Did they search for it? Yes, they were. So ask him. Yeah, and they said they was looking, but it was not possible. But they didn't see it. Nobody is allowed but we freely see it. Even not Haile Selassie himself could not see it. Do you know if he show the ark? Because in that time there was this movement called the Zauditu movement. So they were moving the Ark of the Covenant to the south, which there's a town before here called Mekki. The Ark of the Covenant is in Ethiopia, and you know we're informed that it's kept in the St Mary of Zion Church in Axum. אני לא באמת מנסה למצוא את ארון הברית, זה שטות, כן? אבל אני חושב שזה סיפור שצריך להיות מסופר שוב פעם, כי שכחנו אפילו את זה, אתה מבין? אפילו את זה שכחנו, זה מדהים. וואי וואי, לקחת לך יתוש? אחי, כאילו, עזוב, בוא כנס מתחת את הקהילה. יש מלאריה, נו. כנס לפה. עכשיו זה מתפרץ ביתר סט, כמו איזו התפרצות של מחלה שדגרה. למה? כי אני בן 40. למה? כי אני הולך למות. פתאום הבנתי שאם לא יהיה לי חלום, שאני יכול להאחז בו ולחיות למענו ולהתעורר כל בוקר במחשבה יש לי עוד מה לעשות פה, המוות מתחיל ללחך בך באיזשהו אופן, גם אם זה רק עם הלשון. לחשוף את עצמך ולהגיד, אני יוצא החוצה, אני נוסע לאפריקה, אני צריך לגלות משהו, אני אחפש אותו, אני אחפור בידיים, אני חייב לגלות משהו שאף אחד אחר עוד לא גילה.